אחי חייל, כתבה ריקי וקן. יש לי אח חייל, הוא לובש מדים של צהל, וכולם אומרים איך הוא גדל, איך הוא גדל. צבע הזית מחמיא לפניו, הוא נושא נשק עכשיו על הגב. אח שלי חייל, עכשיו הוא בצבא. כולם מבקשים תשמור עלינו ועל עצמך. תזכור שהכל לטובה. לומדו ללחום, לומד לשרוד בקור ובחום. ואני חושב עליו כל היום. האם הנעליים לא לוחצות? האם הוא נרדם לפני חצות? האם המדים נוחים? ואיך ולהיות רחוק מהבית? מקווה שלא קשה לו מדי. מקווה שגם הוא חושב עליי. יום העצמאות, כתבה ריקי וקן. שיר למדינה, מיוחדת במינה, שיר ומנגינה. ישראל המיוחדת, ישראל היום חוגגת. זיקוקי דינור מאירים לי את השמיים. חוץ מזה, כלום כרגע לא מעניין אותי. כל תרועה ומסיבה צוהלת בארץ ישראל. מקטון ועד גדול שרים בקול. לארץ שופעת, לארץ יפה ואהובה. שיר למדינה, מיוחדת במינה, שיר ומנגינה. זיקוקי דינור מאירים לי את השמיים. חוץ מזה, כלום כרגע לא מעניין אותי. חג לדגל, כתבה ריקי וקן. דגל ישראל כחול לבן, במרכזו מגן דוד קטן. מתנוסס רוקד בעדינות ביום העצמאות. יום העצמאות וחג לדגל. דגלים מתנוססים שם וכאן. במרכבם מגן דוד קטן.
האנגלי, חג שמח, עם דגל מתנוסס. רוקד בעדינות, ביום העצמאות. פטיש שמח, כתבה ריקי זקן. פק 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 פטיש שמח, פק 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 פטיש מזכיר, יש מסיבה היום במרכז העיר. פק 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 פטיש קטן, פק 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 פטיש צוחק, מסמר הערב עם הפטיש רוקד. ראו שמעו פטיש מזהיר, יש מסיבה היום במרכז העיר. פק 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 יגיעו כולם, ירקדו פק פק, ישירו פק פק לעולם. לטייל בארץ ישראל, כתבה ריקי זקן. אני שמח לטייל בארץ ישראל, לטפס אל הר חרמון, לרדת עד מצפה רמון. ארץ ישראל, ארץ קטנה עם שריון, ארצי היפה, אשיר לה פזמון. אני שמח לטייל בארץ ישראל, בין חצב לרקפת נעים לי לשבת, לצעוד בין עלי השלכת עד לעונת האביב. לארצי היפה אשיר שיר חביב, אפליג עם הרוח את עם מן הים המלוח, אפגוש בצבר שלום לא אומר, מול ים כנרת מושר. ארץ ישראל, ארץ זית שמן ודבש. ארץ ישראל יפה ומתוקה לרוחבה ולאורכה. אני שמח לטייל בארץ ישראל, בחירות, כתבה ריקי זקן. מי
ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה. אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה, חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום.